היום אספר לכם על יתרונות של הסופרסט באימון, ואיך ניתן לעשות סוגים שונים של סופרסט. שלום, כאן קובי עזרא, המומחה שלכם לרפואה נטורופתית ומדריך מאמני כושר. אז איך לעשות סופרסט? הסופרסט מורכב משני תרגילים, אחד אחרי השני ללא מנוחה. היתרון העיקרי של הסופרסט הוא בחיסכון בזמן, כלומר קיצור זמני האימון. יש לומר שאת הסופרסטים ניתן לעשות בצורות שונות, למשל בשני קבוצות שרירים שונות, למשל השילוב של שרירי החזה והגב, לדוגמה בתרגיל פול עליון, וינץ' ולחיצת חזה, או שני תרגילים שמפעילים את אותה קבוצת שרירים, כמו למשל אימון לשרירי החזה, ניתן לשלב שני תרגילים, כמו למשל לחיצת חזה בשכיבה ופלייס, או אימון על שרירים אנטגוניסטיים, כמו למשל אימון לשרירי הזרועות, הבייספס, הדור ראשי בזרוע, ולזרוע האחורית, לשרירי הטרייספס, התלת ראשי בזרוע, כלומר, בתרגיל כפיפות מרפקים בעמידה, כלומר עם עוד W למשל, ואישור מרפקים עם חבל מפולי עליון. דוגמה לתוכנית אימונים של סופרסטים למשל הם עליות מתח ולחיצת חזה, סקואט ולחיצת כתפיים, כפיפות מרפקים עם עוד W ואישור מרפקים מפולי עליון. כך ניתן לעשות אימון יעיל במינימום זמן. ובמספר מילים על היתרונות של סופרסט. ראשית, כפי שכבר ציינתי, זה קיצור של זמן האימון, עצימות האימון תהיה גבוהה יותר, וזאת ללא הפחתת בכמות הסטים. ובנוסף, עקב העצימות הרבה שדורש אימון של סופרסט, ובכלל מנוחות קצרות ודופק מהיר יותר, אנו נשרוף יותר אנרגיה, יותר קלוריות. הסופרסט יגרום לאימון שלנו להפוך לעצים יותר, ואציין שאימונים עצימים יותר יגרמו לתגובה מוגברת של הפרשת הורמונים, הורמונים מנבוליים, כמו למשל הורמון גדילה, הורמון המין הגברי טסטוסטרון, והנ"ל יסייעו לנו לבנות מסת שריר גדולה יותר ולשרוף את עודפי השומנים. וכמובן, אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לשאול אותי כאן בתגובות, ובשמחה אשיב לכם.